אני חושב ש... קודם כל, אילת היא קבוצה הרבה הרבה יותר טובה ממה שהיא הראתה היום. אני חושב שזה הרבה בזכות האינטנסיביות ההגנתית שהראינו. אנחנו עובדים באמת באמת קשה בשבועות האחרונים מבחינה הגנתית. היה לנו שבוע מאוד מאוד קשה מאז שחזרנו מססרי. וכל יום הרגשנו טוב טוב את הרגליים. וכמו שז'אן אמר בחדר הלבשה, אם נשחק ככה כמו שאנחנו מתאמנים, התוצאות יהיו בהתאם. ואני חושב שבראש ובראשונה זה האינטנסיביות והאקסקיושן שלנו בהתקפה. רצנו את התרגילים עד הסוף כמו שצריך, וזהו, אני חושב שהווידאו שאנחנו רואים כל יום תורם, תיקון טעויות, וכשעובדים אז זה משתלם בסוף. קבוצות אחרות לא יעשו בשבילנו את העבודה, אנחנו נצטרך לבוא ולעשות, כל עוד זה תלוי בנו, לעשות את העבודה. זה מתחיל ביום חמישי, הולך להיות משחק מאוד מאוד קשה, מול קבוצה מאוד איכותית. היא ניצחה השבוע את ביירן מינכן, אם אני לא טועה, ב-13 נקודות הפרש. ביירן קבוצה מאוד מאוד טובה, זה רק מראה על היכולות של במבר. אבל אנחנו צריכים להתעסק בעצמנו, להגיע לכאן להיכל, לערב את הקהל, ששווה כמה וכמה נקודות, והוא הראה את זה כבר. ולא יודע, אומרים שחג החנוכה זה חג של המכבים, אז אנחנו מקווים שזה יהיה, ונעשה הכל כדי שזה שמח בסופו של דבר.